שלום לכולם. כולם מדברים או מנסים לדבר על היום שאחרי ועסוקים בפוליטיקה גדולה ומה יהיה עם ארצות הברית וכן או לא מדינה פלסטינית. צריך גם לדבר על היום שאחרי מהבחינה הפוליטית שלנו הפנימית, ולצורך זה הזמנו לכאן את בועז העצני. אחד הדברים שהתבררו לנו ללא ספק בשנים האחרונות זה כמה חשוב שיהיו כלי תקשורת עצמאיים. זה מה שאנחנו מנסים לעשות באתר מידע ובפודקאסט שומר סף. אני מזמין אתכם לקחת חלק בתוכנית המנויים של שומר סף, שעולה משהו כמו מחיר של מסטיק אחד ביום. המחיר הזה יאפשר לנו לשמור על עצמאות מהרגולציה, מהמפרסמים, מכל דבר בעולם, ורק להביע את דעתנו. הקישור נמצא מתחת לסרטון. בועז, אני אגיד לך תחושה שלי, אבל אני אתחיל בגילוי נאות. אני עצמי חלק מהתארגנות חדשה שנקראים לדגל, בהובלת תת-אלוף במילואים, קצין מילואים ראשי לשעבר, דני ון בירן. ואני רוצה להגיד לך תחושה שלי, ותגיד לי מה, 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 מה יכול להיות כדי שלא ניפול שוב. יש בימין קבוצה שקשה להעריך את הכמות שלה. אני לא יודע אם זה 10 מנדטים או עד 15 מנדטים, שהיא באופן מובהק אומרת אני במחנה הלאומי מבחינת העמדות ביחס למלחמה, מבחינת העמדות ביחס ליהודה ושומרון, נגד מדינה פלסטינית, הכל טוב ויפה, כל מה שאנחנו יודעים במשך שנים. אבל יש לה עוד תכונה. היא אומרת לעצמה בכל מיני רמות, אנחנו לליכוד ולסמוטריץ' לא מצביעים יותר. בכל מיני סיבות. ואני לא אכנס אם זה מוצדק או לא מוצדק, זה הרבה פעמים זה לא מוצדק כי זה עניין של דימויים וכן הלאה. איך אתה רואה את המפה הפוליטית? קודם כל אני מסכים. תראה, האינתיפאדה השנייה התפוצצה לאהוד ברק כראש הממשלה בידיים. ואז הוא היה שמאל, והימין היה באופוזיציה, וברגע שזה התפוצץ לו בידיים במלחמת פיגועים נוראה, אז זה החריב את השמאל. כי גם הפוליטית השמאל נכשל, וגם דרכו של השמאל נכשלה. שני הדברים ביחד. הפעם זה, הפיצוץ הנוכחי, 7 באוקטובר, התפוצץ לימין בידיים. כלומר, דרכו של הימין הצליחה, ופוליטית הימין נכשל. כלומר, יש פה סתירה. ולכן, בגלל הכישלון הזה, לא רוצים לשמוע יותר הרבה מאוד אנשים, וכל המחנה הגדול הזה שבסקרים חונה אצל גנץ, חונה רק בגלל שאין משהו אחר. ולכן... ואתה אומר שכשיהיו התארגנויות או איזשהו חיבור, כלומר, ימין, ימין שהוא לא ביבי, ושהוא לא ממשיך לזרום עם החרדים, ואיזשהו משהו לאומי שהוא לא... שהוא לא במסגרות הקיימות. לא במסגרות הקיימות, לזה יש פוטנציאל גדול מאוד. אגב, הזכרת נקודה מעניינת של החרדים והשיוך שלהם למחנה הלאומי. כמה אתה חושב שהמלחמה, לי לפחות זו התחושה, כמה המלחמה, הציונות הדתית תמיד גילתה איזו חולשת דעת מול החרדים. נכון שאנחנו מחנכים לשירות משמעותי, ונכון שהבנים שלנו הולכים להכי קרבי. רגש נחיתות. אבל שם לומדים תורה. שם תראה את עולם התורה. והנה יש כבר עולם תורה ציוני דתי, ויש ישיבות ציוניות דתיות, שאגב, היו ריקות במלחמה. זה ממשיך. לי יש תחושה שחלק מהציונים הדתיים אמרו, עד כאן, אם לא יוצאים נגד החרדים, אנחנו לא... לא, זה כי המצב הנוכחי, אם המחסור בכוח אדם, שהוא נובע לא רק בגלל אי התגייסות החרדים, אלא גם בגלל שחרור... גם בגלל התנהלות מופקרת של הצבא, של פירוק הצבא, צבא מילואים, ולא חשוב, כרגע חסר אנשים, וכשחסר אנשים, הם ממשיכים להתחפר בעמדה שהם לא מתגייסים. הדבר הזה בלתי נסבל. אגב, עוד דבר שאני, תמיד שאני מדבר עם ליכודניקים, אז הם אומרים לי, החרדים פוליטית יכולים לעבור לשמאל. אני מאלה שטוענים, תקשיבו, החרדים לעולם לא יעברו לשמאל מסיבה פשוטה. הציבור שלהם ימני, ומעולם באמת לא קרה, בניגוד לדימוי המוטעה,
החרדים יכולים ללכת עם השמאל, הם יכולים ללכת עם השמאל, הם מעולם לא נתנו את הרוב לשמאל. זאת אומרת, לא קרה שלשמאל לא היה רוב, ואז הצטרפו חרדים. אחרי שממשלת שמאל קמה, אחרי שממשלת שמאל קמה, הם מצטרפים, זה משהו אחר. אבל אני אומר משהו אחר, לתת את הרוב. אבל החרדים נבנים מהמחלוקת בין ימין לשמאל. אם יום אחד הימין והשמאל, או לפחות חלק מהשמאל, או חלק מאיזשהו גזרה כזאת, לא, שהיא לא מוגדרת שמאל, אבל מין מרכז כזה, יגידו, סליחה, אנחנו שמים באמת בצד את הנושא הפלסטיני, וזה שזה הסימן היכר, אז החרדים איבדו את הכוח שלהם. הם נבנים מהאימות הזה בין ימין לשמאל. אבל עובדתית, אני תמיד טענתי כלפי ליכודניקים, תקשיבו, אף פעם לא העזתם לשים על השולחן ולהגיד, אדוני, זה לא יכול להימשך ההסדר הזה. זאת אומרת, הפחד הזה שוואו, יהיה מעבר לשמאל, הוא פחד שמעולם לא הוכח. נכון. תציגו, בוא נראה אתכם, אומרים לציבור, שאתם הולכים לממשלת שמאל, כלשהי. כן? ופה השאלה היא, כי אי אפשר להמשיך עם זה. זאת אומרת, הנושא הזה של הגיוס, כל הדברים, עם כל זה שהוא על השולחן, אגב, אני כבר לא מדבר, התגלה משהו חדש שהוא חידוש. הוא לא חידוש מבחינה מעשית, כולם ידעו אותו. אבל החרדים אומרים יפה מלא, לפחות דרך ההנהגה, גם אם הוא לא הולך לצבא, אני לא רוצה. גם אם הוא לא הולך לישיבה, הוא לא הולך לצבא. שזה קו אדום, זה קו שחור. יש רבנים שאומרים, תגייסו את אלה שלא בישיבות, אבל יש אחרים שאומרים, גם זה לא. גם זה לא. זאת אומרת, זה שיח חוצפה ויריקה בפרצוף ומה שאתה רוצה. וזה באמת מתחיל להיות מוגזם. ואני רוצה עוד נקודה, למרות שמראש אני יודע מה דעתך על הליכוד. אני, יש לי תחושה, אני אומר לך את זה, הרגשתי את זה בתקופת המאבק על הרפורמה המשפטית, בשלב מסוים התחלתי להרגיש, אני אומר, אני משתתף בסימפוזיונים וכל זה, הקמתי בבוקר, מי יבצע את הפיגוע ההסברתי של היום? אני אתן דוגמה. אני בא לאיזה מקום, אני אומר, תגידו, מה, אתם באמת נראה לכם שאנחנו הולכים לבטל, היו כל מיני דברים הזויים, יבטלו את הבחירות, כן? אנחנו הולכים לבטל את הבחירות. איך שאני מסיים לדבר ממש, באותו יום זה יצא, פתאום עלתה איזו הצעה של מישהו, ביטול ועדת הבחירות המרכזית. זאת אומרת, יש לי תחושה שהפריימריז בליכוד עשו משהו לא טוב למפלגה, זאת אומרת, מרוב דיבורים ודיבורים על, וואי, איזה דמוקרטיה, האנשים כל הזמן מדברים כדי לעשות כותרות בשביל הפריימריז הבאים. צריך להבין שזה מה שעזר לגייס לה. הרי יש לך מין אלמנט חתרני שהתחיל בכיכר גורן, ואחר כך היה בלפור, ואחר כך היה, לא יודע מה, קורונה וזה. כל מוצאי שבת הם מפגינים על משהו. היום זה חטופים. כלומר, הגרעין הזה אף פעם לא תפס גובה יותר ממרץ. מתי הם כן הצליחו ברפורמה? למה? כי כל אלה שהצטרפו אליהם לא אמרו שהבעיה, הם בכלל לא, הנושא המשפטי היה רק תירוץ. הרי גם ליברמן, גם לפיד, גם הרבה מאוד אנשים מהשמאל, כולם דיברו נגד בית המשפט העליון נגד יחסים, כן. כן, כלומר, זה היה התירוץ, דמוקרטיה וכל זה. הם אמרו, אם החברה האלה, שמפטפטים בצורה כזאת מהימין, פלוס החרדים שלא מתגייסים, אם זה אלטרנטיבה לאסתר חיות, אז תביאו לי מהר את אסתר חיות. זה מה שעבר, מה שהקפיץ אותם, זה איזושהי תת רמה בקואליציה הזאת, וחוסר חוכמה. זה, אבל זה בעיה. שתרפדה את העניין. זה קצת בעיה להגיד, יש לנו דימוי שכאילו שם, כאילו הם כן חוכמה, ראינו כל מיני התבטאיות בשמאל. אבל אתה יודע שהתקשורת איתם. זהו, הם מתורפים לחלוטין. אז אתה צריך להתנהל בהתאם. לא, אבל העובדה, שהיום אנחנו יודעים על אותה פגישה פוליטית של גלעד שר ואחרים, עוד לפני, אנשים שוכחים שלפני הרפורמה, אני קורא לזה שלושת השבועות של אבי מעוז. היה חודש, אוי, מה הולך לקרות במערכת החינוך? ואז הגיעה הרפורמה, הגיעה מלחמה, זה הפך לחטופים, הראש אתה השן. זאת אומרת, נכון, כל הזמן הנושאים מתחלפים. בסדר, אבל זה אש קטנה. מה שהפך את זה לאש גדולה, זה החשש של אנשים רבים וטובים, לא רק בשמאל, גם בימין, ההרכב הזה, עם הפרק, התפוטים חסרי אחריות, עם ההתלהמויות, עם הפושטקיות הזאת, כן? אלה אלטרנטיבה,
אז סליחה, לא קונה. ואז הם עברו להפגין. עכשיו, אם אני מעביר את זה לימין, זה דבר מאוד מאוד מעניין, כי אנשים אומרים, מתקשיב, העמדות שהוא והיא הם אומרים, 80-90% אנחנו מסכימים, כשזה בהחלט מסכים לפרע, אבל לא ייתכן שהעמדות האלה יוצגו רק על ידי פרחחים, ליצנים ופרובוקטורים. נכון. כאילו, שזה אחת הבעיות של הימין עכשיו. כלומר, גם איך אתה מציג את הדברים, באיזה צורה, באיזה שפה, זה דברים חשובים מאוד. זה דברים חשובים מאוד. בזה אנחנו מסכימים. טוב, אנחנו נקווה אגב, מילה אחת, אם היום, הרי לפי כל הסקרים הימין מאבד את השלטון, הקואליציה הנוכחית מאבד את השלטון בבחירות הבאות. אם היום נתניהו היה אומר, סליחה, אני בתאריך זה וזה פורש, ואני ממליץ על איקס להיות במקומים מהליכוד, אז הימין בסיכוי גבוה מאוד לא יאבד את השלטון. אבל זה לא יקרה, וכך הוא מגיעים לנושא אישיותי. כן, אבל אני אתן לך תיאוריה מה מחזיק את נתניהו, בין היתר. אתה יודע מה מחזיק אותו? שקמה ברסלר ורדמן. השנאה שמקרינים כלפיו היא אחד הדברים שאנשים... הסיכוי האחרון שלו זה החבורה הזאת. החבורה הזאת מתחזקת אותו ב-100%. אם הם יושבים סותמים את הפה, לשאלת האחריות. הימין קץ בו הרי. אני לא בטוח שהימין קץ בו, זה מוגזם. אחוז משמעותי קץ בו, בימין. מה שיכול לשקם אותו בימין, זה החבורה הקיצונית והמטורללת, והפרובוקטיבית הזאת. יש לי לפעמים איזושהי הרגשה שהם מתואמים. מישהו משלם בהם. מפרמסים אחד את השני הרי, פוליטית. טוב, נקווה בוא נאמר, נסיים באווירה חיובית. המחנה הלאומי בוודאות מבחינה דמוגרפית מהווה רוב. הרוב הזה אגב הולך וגדל בוודאי בעקבות האירועים. צריך לעשות את הדברים הנכונים. או את המהלכים הנכונים, כדי שהוא יממש את זה גם מבחינה פוליטית. תודה רבה. אחד הדברים שהתבררו לנו ללא ספק בשנים האחרונות, זה כמה חשוב שיהיו כלי תקשורת עצמאיים. זה מה שאנחנו מנסים לעשות באתר מידע ובפודקאסט שומר סף. אני מזמין אתכם לקחת חלק בתוכנית המנויים של שומר סף, שעולה משהו כמו מחיר של מסטיק אחד ביום. המחיר הזה יאפשר לנו לשמור על עצמאות מהרגולציה, מהמפרסמים, מכל דבר בעולם, ורק להביע את דעתנו. הקישור נמצא מתחת לסרטון.